נשלחנו לצעדת המוות. הלכנו בקור, בשלג, כמעט ולא מרובשים. במשך שנים התחבאתי ובלחתי מידי הנאצים שלא יהרגו אותי. הייתי בגטו, ברחתי והתחזיתי בתור פולני. כשהייתי בת 13 התחבאתי בקופסה כדי שלא יוכלו להרוג אותי כפי שהרגו את אחיותיי. ואני סבתא חנה. שמי רבקה גושן. שמי יאן. אני הדסה בן שחר. שרדתי את השואה. שרדתי את השואה. אני שרדתי את השואה. שרדתי את אושוויץ. ולעולם לא חשבתי שאזכה לראות אותך. פעם חשבתי שאני אראה כאן. לעולם לא האמנתי שאני אזכה לחבק אותך. שרדנו, אני כאן.